המלכים שבשמיים, מבית עלינו בשני עיניים, הוא מסתכל עלינו, הוא נתן לנו מתנות טובות לחיים, מתנות יפות, הוא נתן לנו את האור, את השמיים, נתן לנו חיים, הוא נתן לנו את האדמה, הוא נתן לנו את האהבה, הוא נתן לנו את הדברים, הוא נתן לנו כסף לקנות לילדים דברים שהם רוצים, הוא נתן להם דברים שהם היו רוצים, משאלות במולדתים הם מנצחים. ביוש, אם אתם רוצים שאני אמשיך לנגן, אני מקווה למלא הערכה ולהירשם לערוץ ולשים לייקים. ביוש.